פקקים. כן, היה אחד. אמר, תראה, אני חייב לעשות איזה... תמיד היה מאחר לאשתו. מה עשה? אמר, אני אעשה איזה טכניקה יפה. הלך כאן בקבוקולה, שם לי עד, איך קוראים לזה? המברקס. יש כאן המברקס פה, יש כאן המברקס שם. אמר, קשר לאשתו, איפה אתה? מחכה לך, ילדים, סיפורים? תראה. אני ליד קוקה-קולה ויש פקק. ברוך השם. העיקר שלא ישקר לך. הגמרא אומרת, שר כתובות, הוא דף י"ז עמוד א' למעלה, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מחלוקת, אדם שמגיע לחתונה ורואה את הכלה שהיא כלה כלולה. איך כתוב? יפה כלבנה, ברה כחמה, איומה כנתגלות. הכל בסדר, אבל כשאתה מגיע אחרי חתונה, לפעמים אדם מגיע לעצמו ואומר, תראה, רציתי ככה ורציתי ככה. גמרא אומרת, כיצד מרקדין לפני הכלה? איך מרקדין? אשכנזים נוהגים לעשות מצווה טנץ, קוראים לזה. מה זה מצווה טנץ? הם נוהגים לעשות ככה, ספרדים לא נהגו בזה. אנחנו ספרדים, יישר כוח, תזכה למצוות האריך ימים ושנים מחילה על ה... תזכה לרוב ברכות. בית שמאי אומרים, קלה כמות שהיא. מה זה כמות שהיא? אם יפה, תגיד יפה. לא יפה, תגיד... זה מה יש. מה שלקחת, לקחת. בית הלל מה אומרים? לא. תאמר קלה, נאה וחסודה. אמרו להם בית שמאי לבית הלל, מדבר שקר, תרחק. צריך לשקר, אסור. אמרו להם בית הלל לבית שמאי וכי, אדם שקנה מקח מהשוק, ישבחנו בעיניו או יגענו בעיניו? ישבחנו בעיניו. מכאן אומרת הגמרא, לעולם תהא אדם דעתו מעורבת עם הבריות. מה זה מעורבת? תסתכלו שם, מה? תוספות ריד בצד שמאל למטה, לפני נקודותיים. הוא אומר תוספות ריד, שאפילו מצווה לשנות מפני השלום. מצווה לשנות. כן, אם תגיד לאשתך, הייתי אצל אמא שלך הבית, החלפתי לה מנורה, תגיד לך שום בעיה, נעשה לך מעכשיו מנורות לד עם הבית. אל תגיד, איפה היית? נתקעתי פה, נתקעתי שם, בלי נדר, אני אגיע. כן, אז גם פה ברוך השם, באמת לא שיקרתי עליכם, לא היה קולה ולא היה פקק, אבל היה פקק אמיתי. לא ברור קולה, לא סתם, כמו שאתם אומרים איזה. היה פקק אמיתי, ברוך השם. אתה מאמין לי? אתה מאמין. אם אתה מאמין, ברוך השם. כי תצא למלחמה על אויביך. אומר הזוהר הקדוש, אויביך לשון יחיד. פעם ראית מלחמה עם יחיד? איפה יש דבר כזה? מלחמה, לכו לאיראן, תראו, 200 מיליון רוצים להרוג אותנו. רוצים לשלוח פוסקדים, רוצים לשלוח סיפורים, שלחו, מה יכולים לעשות? שלחו, כך כתוב בפסוק, חרבם תבוא וליבם, כשאותם תשברנו. זה מה שאומר בקוף י"ז בתהילים. העלו את השם כל גויים, שבחו כל האומים. מה ההמשך? פלא גדול. כי גבר עלינו חסדו. הפוך, מה צריך לומר? הללו את עם ישראל, את הקדוש ברוך הוא. אנחנו, למה גבר עלינו? הפסוק הוא סתרתי לסתרי. פעם אומר, הללו השם כל גויים. האיראנים יגידו, איזה אלוקים יש לנו. למה? כי גבר עלינו חסדו. איך יכול להיות? אם אתה אומר לו שם גויים, כי גבר עליהם חסדו. אם עלינו, אם אנחנו עשינו לנו טוב, אנחנו צריכים לשבח את בורא העולם. למה הפסוק מתחיל עם הגויים ומסיים עם היהודים? על פי מעשה שהיה. אתם זוכרים, לפני כמה שנים היה תוכנית של הערבים, מה שהיה וזכרם. היו דוקרים יהודים, דוקרים יהודים. זוכרים את זה, לפני כמה זה היה, שנתיים, שלוש, זה כמה זמן. עד היום דוקרים? לא, אבל לא כמו שהיה פעם, היה תוכנית היה להם. תוכנית עבודה. הגיעו כמעט עד, אני זוכר, רכבת בתל אביב. חוב ההגנה זה נקרא, תל אביב. כמה דקות עד הכל שלנו? כמה דקות? דקרו חייל. סיפר לי, לא הייתי שם, סיפר לי מישהו. שתי דקות נסיעה בזה. נכנס לכפר שלם, נכנס לשורת התקווה, שם אחר מה שקורה שם. היה יהודי אחד סיפר לי שהוא עובד ביסם, יסם זה השם, אני לא יודעת לכם מה השם שפעה, מה השתבות של זה, אבל זה משהו רציני בצבא. מדהים מאפורים. איך? מדהים מאפורים. כן, מה השתבות של זה אבל? יחידה מובחרת משהו, משהו רצינית. יחידה סמויה מובחרת. או, שרקוח, אתה בקיא, אני כבר עוד אוסף.
והייתי השבוע באחד השיעורים, אז דיברנו על דיני הגלידה, מה מכירים הגלידה בשיעור, מה מכירים הגלידה עם הוגיות, גלידה עם זה, גלידה עם הרבה, יש הרבה, היום גלידה כל דבר יש, שמעתי, אני לא יודע מה, אם זה נכון או לא, יש גלידה עם בקלאווה. אמרתי, מה? אה, לא, יש על זה קצת צערות כדי. לא, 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 יש גלידה עם שם, אז דיברנו בשיעור על דיני הגלידה, מה מכירים הגלידה, זה אומר לך מזונות, זה אומר לך שהכל, מה הלכה? אמרנו ברוך השם, שיעור בתל אביב, שיעור ארוך מאוד, כמעט שעתיים, שיעור כל דיני הגלידה באריכות, מה דין הטילון, מה דין זה. אז ראיתי את הקהל בקיאים בכל סוגי הגלידה. יש גלידה, קוראים לה לידה, לא, קולידה, משהו קולידה. כן, אתה יודע גם אתה, כל הכבוד לך. יש גלידה עם עוגיות, יש גלידה עם פיסטוקים, הכל יש היום. איזה בקיאות, אמרתי, הלוואי שנהיה בקיאים ברמב״ם, כמו שאתם מכירים בגלידה. אבל איך אומרים, פעם אחד מהעדות אמר, הכל אותו טעם בסוף. לא משנה מה תקנה, הכל אותו טעם. אז באמת, היה לפני, באחד המקומות שהיה, יש בבני ברק מקום שנקרא, אתם מכירים, פינת השומר, ז'בוטינסקי, זה נקרא ביתן המלך. שם בנק פועלים גם מי שמכיר את האזור שם. היה שם ערבי אחד מסתובב, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, והוא, המאבטח של הבנק, רואות, הוא ככה עודך מסתולל בעמי. מה, מה אתה רוצה? מה יש לך? אז תפס אותו, הגיע כמה הזה, אחד התלמידים שיהיה בריא, היה שם. בא עם אופנוע כזה, שתי חום להם יסמניקים כאלה, עצרו אותו מיד. עצרו אותו, רואים בחוץ מהגב שלו, איזה סכין כזה גדול. קחו אותו לחקירה, הוא סיפר לי, יסמני כזה. תגיד, למה לא עשית את המאמה? למה לא עשית? מה אתה לעשות? אמר, האמת, באתי, גמרא אומרת, מצוות צריכות כוונה, בא ממש ככה, לעשות עבירה, לרצוח יהודים. אז למה לא רצחת? אמר, לא יודע. כתוב פסוק, והבאתי מורך בלבבם בארצות אויביהם. קיבל פחד עצום. מי יודע באמת כמה השם גדול? לא אנחנו, האיראנים. הערבים במטעני החבלה שלהם. הם מכינים מטעני חבלה עלינו, פתאום באמצע ההכנה, בטעות, אני יודע מה, אחד עם אחד, בום! כל הזה הלך, אלף איש נהרגו. מה קרה? טעות בזיהוי, הכל הלכו. זה אומר הפסוק, העלו את השם כל גויים, שבחוהו כל האומים. למה? אתה יודע למה? כי גבר עלינו חסדו, שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אי אפשר להבין איך מדינה כזו קטנה, רק הם יודעים, בדיוק רק הם יודעים, מדינה כזו קטנה, בכל מי שיודע את הגלובוס שלנו כזה קטן, אבל מי לא מדבר עלינו? אבל האויב, אומר הזוהר הקדוש, האויב הכי גדול של האדם, הכי גדול, זה היצר. ולמה הכי גדול? מישהו יכול להסביר לי למה הכי גדול? למה? למה הוא כזה גדול? איך הוא מצליח להגיע? אז אמרתי בסייעתא דשמיא, היצר הרע, מה הבעיה שלנו איתו? שהוא מכיר אותנו בעל פה. הוא יודע מה אתה חושב, הוא יודע מה אתה אוהב להסתכל, הוא יודע כמה לשון הרע אתה אוהב לדבר, הוא יודע כמה שמירת העיניים קשה לנו. אמר לי אחד שהיה פעם באחד גולני, זה נקרא משהו רציני בצבא, הוא אומר, אני לא מאמין, אני הייתי מפקד, חיילים, מפקדים, תחתיי, הכל. אבל כשמגיע לעץ הערה, העץ הערה, תקשיבו טוב, הוא עושה לו, הופ, קח ימינה. הופ, הוא קח שמאלה. זה יכול להיות. והגמרא קורא לעץ הערה, קורא לו גמרא בסוכן נ"ב עמוד א', איך הגמרא קורא לו? מי יודע מה קורא לו? זבוב! שיושב בין מפתחי הלב. זבוב. מה זה זבוב? כמה סנטימטר יש לו? כמה הוא? סנטים? זבוב. זבוב אחד משגע אותנו, איך הוא מצליח? איך הזבוב מצליח? יש אור החיים הקדוש שכל אדם חייב ללמוד אותו. אני חושב, אם ישמעו לי, יעשו ממנו סטיקרים מכל המדינה. האור החיים הקדוש נמצא בפרשת כי תישא, בפרק למד ב', פסוק למד א'. יש פה אור החיים? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חלק א', בשמות. האור החיים הזה
סנגוריה גדולה לעם ישראל. אתם יודעים, אנחנו עם ישראל, חילה שטחתי אותך, אנחנו עם ישראל אוהבים לדבר קו זכות על עם ישראל, לא אוהבים חס שלום לדבר רע על עם ישראל. אגב, מי יודע למה לא כדי לדבר רע על עם ישראל? מה הסיבה? למה לא לדבר רע? אני רואה מישהו נוסע בשבת, שמרחם, חילוני גמור, שמתן לו ככה וככה. למה לא לדבר על עם ישראל? מי יודע למה? יש ספר שנקרא שם שמואל. חיבר אותו, מי שמכירו מתל אביב, קראו לו רבי שמואל בן ארוש. שמעת עליו פעם? לא שמעתם עליו. הוא היה רב מרוקאי צדיק גדול, הוא היה הולך עם גלימה כמו של הרב עובדיה. אפילו שהוא לא היה הרב עובדיה, הגלימה כמו של הרב עובדיה. היה לו שכונה, מי שמכיר שכונת כפיר בתל אביב, יש לו בית כנסת שמה. הוא כותב, למה אסור לאדם לדבר כף חובה על עם ישראל? מה הסיבה? הוא אומר, זה משהו נפלא שראיתי, כדאי לכל אדם לדעת אותו, ולקחת אותו באמת, לא סתם, לקחת את זה. הוא אומר, העץ הרע רואה בן אדם עושה מעשה אשר לא יעשה. ראת העץ הרע למי? קטרג. מי יכול לקטרג? הקדוש ברוך הוא. מטרג, הבן שלך? זה שהבאת לו קדילה, הבאת לו בית גדול, אישה וילדים. שומע, עושה מה בא לו. הולך כאן, הולך שם, לא מעיין אותו כלום. שבת שומר, לא שומר, לשון הרע מדבר. תראה, מגיע לו? מה שם עושה? מחילה, מחילה. אתה עד אחד, אה? עד אחד נאמן לעיד? כתוב בתורה, על פי שני עדים יקום דבר. לך הביתה. הולך על יצרה, כולו אבל וחפוי ראש. בא יהודי חכם, בלשון אני מסגין האור, רואה איזה אישה לא צנועה, בטעות, כן? רואה איזה יהודי נוסע בשבת, מדבר, תראה איזה יהודי, שם מרחם, רואה איזה מדבר לשון הרע, בעץ הרע שמח, אומר, היי, יש לי שתי עדים, בואו איתי, לוקח אותו הקדוש ברוך הוא, הנה, יש לי שתי עדים, תעניש אותו! מה יעשה השם? נחי יעשה תורתו פלסטר? מיד מעניש אותו. זה אומר שאם אנחנו נראה על יהודי, יכול להיות מאוד שבגללנו, חס ושלום, מה? יהודי נענש. אומר אורחיים הקדוש, אני כל לכם מפנים את אורחיים הקדוש, בפרק, תזכרו איפה הוא פרק למד ב', פסוק הזה, פסוק אמרנו? למד א', תחם זיכרון, תורם פרק יוסף. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, חטא העם הזה חטאה גדולה. אומר רבנו חיים בן עטר, זכות הגן על כל עם ישראל. אומר רבנו חיים בן עטר, אולי שיכוון לומר על דרך אומרם, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. באמת יהודי, אין יהודי רשע בעם ישראל. כך גם אומר הצדיק הרב ברלנד, אין רשעים בעם ישראל. אין רשעים. אתה יודע למה? כי בכל יהודי אתה יכול למצוא משהו אחד טוב. כמו את האדם הכי הכי מסכן שנמצא במקום הכי, תראה יש לו כיבוד הורים, תראה אם מישהו צריך קבלים יעצור לו. למה? כי הגמרא אומרת בדף עין ת' מסכת יבמות עמוד א', עין ת' עמוד א' מסכת יבמות, שלושה סימנים יש באומה זו, ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. תבוע בנו, זה לא יכול להגיד אנחנו רוצים מדמות לגויים. תראה יהודי כמה שחטא, ישראל הוא. אומר אורחיים הקדוש, וזהו חסרון הנפש. משפט הזה שקורא עכשיו, מי שיש לו שכל יעשה סטיקר למשפט הזה עכשיו. וזהו אחת מהטענות שבהם יזכה האדם ליום הדין. מה? איזה זכות? כי בעשותו החטא לא היה דעתו שלם. מי עשה את העבירה? הרוח שטות נכנסה בו? היא שיגעה אותו! אז זה לא הוא! זה לא הוא! אז כל החילונים צדיקים. בדיוק ככה. היה בקבן כמה שעות וקיבל את הפסיכיאטרי, 5.5 בחודש ביטוח לאומי, הכל בסדר. הבנת מה מדובר? על כל החיונים צדיקים גמורים. הם לא יודעים מסכנים מה הם עושים, זה לא הם. הרוח שנכנסה בהם, זה מה שעושה להם את זה. ולכן גם אנחנו הקטנים, שגם עושים לפעמים פה ושם השם יזכה, אנחנו עושים בתשובה שלמה, אבל זה מציאות, קורה. אדם נופל, נופל וקם, שבע יפול צדיק וקם. היצר הרע תופס אותנו במקומות שהוא מכיר איפה החוצה שלנו. הוא בא אליך, אומר, תראה, אני רוצה שתהיה גדול הדור. מה? שב תלמד לילה שלם תורה. מה? תהיה גדול הדור. איך הרב עובדיה גדול? איך הרב עובדיה היה? הרב עובדיה לומד יום בלילה. תהיה הרב עובדיה. אבל תשמע, מה עם תפילה הבוקר? עזוב תפילה. תפילה, מרן כותב את סימן צדי סעיף ת' פייק מסור בחודת דף ח' עמוד ב', שאפשר לפעיה ביחיד. זה לא חובה כל כך. בסדר. תפילה זה דרבנן לפי הרמב"ן. בסדר, לא נורא.
לימוד תורה דאורייתא, כן, אתה מדרגן נגד כולם, שגע אותך. אתה אומר לעצמך, תשמע, לא, מה, צודק, תשמע, הוא פוסק, היצע הרע פוסק, הוא בקיא בהלכה, סימן צדי, שולחן ערוך, הכל יודע. הוא בא אליך גם כוח חולשה שלך. אבל איך אפשר נגד היצע הרע? וזו השאלה הכי קשה, איך אפשר? אם באמת הגמרא אומרת מסכת קידושין דף למד, בסוכה בדף נון בית, פעם אמר הצדיק, מי שהכיר אותו, הרב משה חורב, שהכיר אותו, היה גאון עצום. דצל, עליו השלום, הוא אמר לי פעם, איך תזכור איפה הגמרא אומרת? את המשפט, אם פגע בך מנובל זה, מושכיו לבית המדרש. נבל, איזה תיות זאת? נון בית למד. זכרו, נון בית סוכה. למד קידושין. אתה יכול לזכור את הכל בגמרא בשניות. נון בית בסוכה, קידושין דף למד. הגמרא שם אומרת, בראתי את שערה, בראתי רות תורת אבלין. גם מידה בדף למד, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. למה? כי הוא מאש ואנחנו בשר ודם. פעם מישהו ראה, יש פה טישו? פעם מישהו ראה איך עושים על האש? שים על האש את הבשר יותר מדי, מה יקרה לבשר? נשרף. אז העץ שערה זה המנגל, שמת לב? העץ שערה זה המנגל ואתה בשר ודם. הוא לוקח אותך, הופך אותך לפה, הופך אותך לשם, עושה מה שהוא רוצה, שורף אותך, מערך כמה שאתה לא שווה שום דבר, וכך הוא מפיל אותך. הוא יודע שאם אתה לא תספיק עכשיו את השיעור להגיע בזמן, ויודע אם לא הספקת עכשיו להבין את כל השיעור, הוא עושה לך צער בלב, אתה רואה? אתה לא שווה. אתה רואה? חבל לך. אתה לא יכול, אין לך שכל של תורה, לך תעבוד. משגע אותנו. אבל העצה, אנחנו מדברים יפה, אומרים שהעצה הרע הוא אש, והכל טוב ויפה. אבל באמת, איך העצה הייעוצה לאדם שינצל מהעצה הרע? כי הוא מאש, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. צריך להבין מה אנחנו צריכים לעשות כדי לנצל מעצה הרע. עד כדי כך, יש גמרא במסכת יומה, ומרן פסק את זה. למה עושים, למה קוראים במנחה של יום הכיפורים פרשת עריות? אתם יודעים למה? למה קוראים, שרקוח, למה קוראים בפרשת, במנחה של יום כיפורים, פרשת עריות? למה? איש איש אל כל שאר בשרו, לא תקרבו לגלות ערווה, אני השם. למה? גמרא, אומרת הגמרא, כי נשים באות למנחה ונעילה של כיפור, והן באות לבגדי לבן. אדם מגיע ליום הכיפורים, הוא רואה עכשיו אישה באה עם חליפה לבנה, שלא יחשוב עליה. אבל כיפור! לפני שעה הוא בכה, השם חטאתי, עוויתי, פשעתי, מאחרי שעה הסתכל עליה? אין אפוטרופוס לעריות. אי אפשר לאדם שיגיד, אני חזק מן העץ הרע, זה שקר. אתה לא חזק מהעץ הרע, אבל העץ הרע הוא רק סך הכל תבלין. מה זה תבלין? רוצה להבין, בוא, מי שפעם קראת הגמרא הזאת, צריך להבין את זה. בראתי עץ הרע, בראתי תורה, תבלין. רגע, העץ הרע הוא טוב או לא טוב? העץ הרע לא טוב. שים עליו תבלין, הוא יהיה טוב. איך זה כל דבר כזה? איך? אני רוצה להבין. בראתי עץ הרע, בראתי אותו רע, תבלין. זה אומר ככה. הבשר מיוחד. בשר חלק בית יוסף, שים קצת מלח, פפריקה, גריל עוף, יהיה טעים. במה? ייקח את העץ הרע, ישים עליו תבלינים, אבל זה לא טוב, אמרת לי. תחליט, הוא טוב או לא טוב? אלא. תשתמש ביצר הרע. תשתמש ביצר הרע. כמו שאומר שלמה המלך, בתחבולות תעשה לך מלחמה. דוגמה, היצר הרע יש לו דבר שנקרא מחר. מה זה מחר? תשמע, יש שיעור תורה. לא היום. היום אתה עייף. לך מחר. על פי זה אמרו דורשי רשומות בפסוק בפרשת בשלח בסוף. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים ויצא אלהם בעמלק, מהר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומתה האלוהים בידי. הוא גורס ככה, ויצא אלהם בעמלק מהר. איזה עמלק? יש עמלק שנקרא מהר, שהעמלק הזה משגע אותם. הוא אומר לך, תשמע, בוא תלמד שיעור תורה. תראה, עכשיו אתה מעבודה, תשען שעה. גם מסכת ברכות בדף דעת עמוד בית, כמו שאומרת, אדם מגיע מהשדה בערב, מה יעשה? לא יאמר, אנוח כמעה, ויאכל כמעה, ואחר כך ילך לבית הכנסת. לא!
קודם כל בית הכנסת, ואחר כך הנוח כמעה, אחר כך אוכל כמעה. למה? תתחיל את היום שלך בתורה קדושה. אם אדם מתחיל את החיים בתורה הקדושה, אין מה שיכול לעשות את היצר הרע אם לא התורה. אז בראתי יצר הרע, את התורה עצמה הכנסתי בתוך היצר הרע. מה קרה לזה? והוא אומר, את העתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מביא את היצר הרע ושוחטו. קרוב מאוד, השם יזכה אותנו אפילו הלילה הזה שיבוא המשיח, ושהשם ישחט היצר הרע, עשה אותו קבב ועשה אותו על האש. הלוואי. לצדיקים והרשעים באים לראות את זה. עלה לו בוכים, אומרת הגמרא, ועלה לו בוכים. הרשעים בוכים למה? הוא מראה להם את היצר הרע, חוט השערה. מה הבכי שלהם? איך לא הצלחנו? שערה? שערה, מה זה שערה? זה אין לה אפילו מילימטר. הפיל אותנו? הייתי בחטיבת גולני, הייתי עם אש, מי יכול לדבר איתי? הרגתי מהערבים. אבל שערה הפילה אותי. צדיקים בוכים למה? אומרת הגמרא שמה, הוא מראה להם את העץ הרע כמו הר גבוה, כמו הר תבור. איך הצלחנו לנצל מהעץ הרע? אבל באמת, מוריי ורבותיי, וזה היסוד שאני נלמד היום בעזרה של נברך. מה זה שערה? מה זה עץ הרע? מה זה פה, סרטים? תלת ממד? זה שערה? זה עץ... מה זה סיפור פה? אדם שלוקח את העץ הרע בקלות, פירוש, מה זה בקלות? מה שצריך לשתיות? אנחנו נסתדר איתו, מה? מה הבא, נגיע להר? אני אעבור אותו. נגיע לנהר, נקרא לרב סוד, אני אעבור אותה. אתה לא מייחס חשיבות? אבל הגמרא אומרת אינו יכול לו. זה לא שאני אומר, זה גמרא מסכן נדבר דפלם עד עמוד ב'. אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו. אתה לא מכין את עצמך למלחמה? איך תצליח? כי תצא למלחמה! אם אתה חושב שאתה צריך לבוא בצורה של אני אשב, איך זה נקרא היום, ברוגע, אני ארגוע, ויבוא העץ הרע, אני אדבר איתו, אני אגיד לו מה קורה אחי היקר, איך אתה מרגיש, הכל בסדר, בוא נאכל משהו, נשתה משהו. זה הגמרא בדף י"ג בסוטה. הגמרא שם מספרת שיעקב אבינו בא להיפטר מן העולם, בא להיקבר, בא לשם עשיו הרשע. אמר להם, אני לא מסכים שאבא שלכם ייכנס לפה. למה? מה קרה? אמרו, תראו לך, תראו. במערת המכפלה, כמה זוגות צריכים להיכנס? שלוש זוגות. אדם וחווה. אברהם ושרה. יצחק ורבקה, ארבעה זוגות. יצחק ורבקה, ויעקב, יש שתיים. שיעקב ועשיו. יעקב לקח את הקבר בשביל מי? בשביל לאה. אמר להם עשיו, הקבר האחרון שלי. אמר, סליחה, אבל אבא מפורש אמר לנו שהוא לקח גל של מטבעות ואמר לך, אתה רוצה את זה או את הקבר? אוהב כסף, לא יסבע כסף. אמר עשיו, אני רוצה את הכסף ולקח את הכסף. אז מה קרה? תוותר, יש שטר מכירה. איפה השטר? חוי נפתלי, שלח וכו'. בינתיים יושב שם, עומד שם איזה אחד שהיה חירש, היה חושים בן דן קראו לו. שאל אותם, מהי היי? מה קרה? מה קורה? בלה הבא? אמרו לו, תראה, הלך לאבי. אמר להם, ועד שיעזור, יהא אבי הבא מוטל בביזיון? אומרת הגמרא, שקל קולפי ומחיה. לקח את החרב שלו, הרג אותו. כולם שואלים שאלה. יהודה היה שם. ראובן היה שם. כל הגיבורים של עם ישראל היו שם. תגיד, אתה לא יכול לתת לו בוקס אחד לשבור את האף? מה קרה? למה אתה לא יכול לעשות כלום? אומר הרב דסטה עליו השלום, טעות אחת היה להם. שנכנסת למסע ומתן עם היצר הרע, כבר אתה לא יכול לדבר שום מילה. נהיה לך לא נעים ממנו. חושים לא שומע. חושים לא רואה. הוא ראה משהו בעייתי, גומר את הבן אדם. שמע, דבר איתו. אין מה לדבר איתו. להבדיל, אלף הבדלות, כמו ערבים. ערבי אסור לדבר איתו. אומרים שערבי, איך הוא מבין? רק בסתירה. היה מישהו אחד בא, זה ערבי הגיע לבנק, אומרת, שמע, אני צריכה 10,000. שמע, חכה, אין אישורים. משגע אותה, בא המנהל, תגיד לי, אתה, מה אתה רוצה? אתה לא שומע שאין בעיה, אתה לא בוקס הלך הביתה. תגיד, למה אני שעה דיברתי? והוא אומר, את הסברת, הוא דיבר, צריך להסביר כמו שצריך. הסברת, הוא לא הסביר כמו שצריך. את לא מבינה איך מסבירים? כך מסבירים. אסור לאדם לדבר עם היצר הרע. צריך האדם לא לעשות משא ומתן עם היצר הרע. לבוא עם אקדח ישר להרוג את הבן אדם. פעם הספר לי יהודי אחד.
היה באחד המלחמות הגדולות של עזה. הוא אומר, פעם אחת נקלע לאיזה מקום, מולו רואה ערבי. מחבר, מולו עם קדח כזה גדול. הוא אומר, מיד שלף את הנשק שלו, מיד שלף, בלי הרבה לדבר. הוא אומר, עמד שם כמה שעות, אחד מול השני. הוא מול הערבי, אף אחד לא מזיז את העיניים. הוא אומר לי, הרב, מי שמזיז את העיניים לרגע, הלך הבן אדם. הלך הבן אדם. מלחמה זה מלחמה. עכשיו קיץ, אתה יוצא החוצה. יש תפילה שחיברו על מי שיוצא מהבית. לא הגומל, לא תפילת הדרך, תפילת העיניים. אתה יוצא בחוץ, צריך לדעת לחזור לשלום הביתה. אנחנו לומדים תורה. מה מחזיק אותנו בחיים? גמרא אומרת תורה וגמילות חסדים. אם אדם רוצה לנצל מהעץ הרע, זה רק תורה. אל תחפשו שום ברכות ושום סגולות ושום דבר. קבל עליך ללמוד תורה. ואיזה תורה? נגיד לכם. באדם שלומד תורה, צריך לדעת מה, איזה תורה הוא לומד. יש הרבה אנשים משקיעים מאוד מאוד בגמרא. מאוד מאוד משקיעים. מרן הרב עובדיה כבר כתב באריכות בחלק ו' בחווה דעת בסימן נ"ב, הביא את הפרישה בסימן ר' מ"ו סעיף קטן ה', שאדם צריך ללמוד הלכה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, סרט ברכות דף ה', אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 400 שעות הלכה. הרוב פוסק מרן הרב עובדיה בחווה דעת חלק ו' סימן נ"ב, שאם האדם לא יודע הרבה הלכה, עדיף שלא ילמד גמרא בכלל. אומר למה? מהגמרא הרבה, מי שבעל הבית, לא יכול לפסוק הלכה. אתה מגיע הבית, שאלה פשוטה. כפית, לקחתי אותה מהארוני, חלבית. מה זה כפית חלבית? פעם שאלתי בשיעור. מה הפירוש כפית חלבית? מישהו אמר לי, אה, פשוט, כפית עם גבינה. קחתי גבינה, עשיתי בפוסה, זה חלבית. אתה אומר, כפית חלבית, פירושה, שהשתמשתי בה בכלי ראשון בחלב. סכין הבשרי, או כפית בשרית, שהשתמשתי בכלי ראשון בשרי. זה אומר שהרבה אנשים, שמעתי, זורקים כפיות, אני אומר, לקח בטעות הכפית של הגבינה, עשה, אני יודע מה, מרק של הזה, הרבב אותו, לפח. למה לפח? כפית חלבית, בשר בחלב. תלמד דברים, תדע. אם אדם זורק דברים, מה עם בלתשחית? חוץ מזה, כמה בן אדם, לצערנו, בלי לשים לב, מסניא את התורה על בני ביתו. כל דבר אסור. אני סיפר יהודי אחד, שבטעות, אצלו בבית עשו קניות, לא קנו יין. עכשיו יש הלכה, שעם אדם שאין לו יין. אין לו יין. לא קנה יין בטעות, מרן כותב, יפצה על ריפתה, יעשה על הלחם. כיוון שלא עשה, לא קנו לו יין, מה עשה החכם הזה? אמר, אין קידוש, אוכלים בלי קידוש. אמר, מה עושים? שעת חג שני. אכל בלי קידוש, סעודה ראשונה או שנייה, שלישית מחלוקת, אבל... למה? מה קרה? לא למד, לא ידע. אדם בלי לשים לב יכול לקחת את עצמו למקומות, זה פשוט מאוד, לוותר על התורה האמיתית. והוא כותב שם מפורש, ישנם בעלי בתים, ככה לשון של השח, ביורד דעה, רש מבב, סעיף קטן ה. ישנם בעלי בתים, שיש להם 3 או 4 שעות, ככה לשון השח. ולומדים גמרא, רש"י וגפת. גפת השתבות, גמרא, פירוש רש"י, תוספות. אומר השח, ואינם יוצאים ידי חובת לימוד תורה בלימוד זה. כאלה פלאים. הרבה אנשים שואלים אותי, האם ללמוד דף היומי? דף היומי זה דבר טוב מאוד. מי חיבר אותו דף היומי? הרב שפירא. מאיפה חיבר אותו? על פי מה? על פי הגמרא בעשר ללמוד דף קוף. כף א', עמוד ראשון. הגמרא שם אומרת, רבי עקיבא היה בתוך הים, כמעט טבע. רבי גמליאל ראה אותו, ואמר, יו, אתה מחכם בתוך הים. הגיע לבית המדרש רבי עקיבא, הצליח להינצל. אמר לו, בני, מי יעיל לך? אמר לו, דף של ספינה נזדמן לי. אמר רב שפירא, דף של ספינה, יהיה דף היומי. כל אחד לך עם הדף היומי. כן, יש כאלה נוהגים, דף היומי, הלכה יומית. משנה יומי, יש כאלה גורסים, נפילה יומית גם, השם ירחם. זה לא טוב. דף היומי זה טוב, אתה יודע למי? לאחד שיש לו הרבה זמן. גם גמרא, גם הלכה. אבל אם בן אדם אין לו זמן, יש לו 2 או 3 ביום, אומר מרן הרב עובדיה, לא ילמד גמרא כלל.
כמה סוכן, שם הוא שואלים אותו. ביטול תורה. איך? הוא אומר זה ביטול תורה. לא ביטול תורה. הוא אומר, אינם יוצאים ידי חובת לימוד תורה. ביטול תורה ודאי שלא. כי זה גמרא, זה תורה. אבל אם יש לך זה או זה, תלמד הלכה. וההלכה מחזיקה את האדם. ההלכה מחזיקה את האדם. מוריי ורבותיי, כי תצא למלחמה על אויביך, תזכרו מה שאמרנו, אויב זה היצר הרע, הוא לא מניח, הוא יבוא אליך כמו, למה קורא לו זבוב גם? הוא זבוב, הוא הולך, חוזר. שלח אותו, יחזור. לא, אולי אותו אחד, אולי אותו אחד, אבל יחזור בסוף. לא משנה מי, יחזרו ויחזרו ויחזרו. איך אפשר לנצל בזה? תזכור, אתה עכשיו במלחמה, ומה עוזר למלחמה? התורה הקדושה. אין משהו אחר. אם תחשבו, באמת, שיש לכם איזה קומבינה, אני, יש לי רב, אבא שלי רב גדול, וסבא שלי מרוקו היה הרב של מרוקו, סבא יהודי אחד בתל אביב, שסבא רבא שלו היה רב במרוקו. אני רואה אותו עם הגילים, אמרתי לו, מה אתה? אמרתי, מה הגילים? מה קרה? אמרתי לי, לא נלבש גבר. לא, סבא רבא שלי מגן בעדי, ואתה מגן בעדי, כבודי מרים ראשי. אמרתי לו, מה זה הדברים האלה? סבא רבא, עליו השלום, מה איתך? מה אתה עושה? אתה לא יכול להגיד לי, סבא שלי היה צדיק, נכון? זכות אבות, מעשה אבות, סימן לבנים. אבל אם אתה רואה את הנכד שלו נראה כמו להבדיל, קוקו במקום פה, קוקו, קוקו נמצא למאחורה. זה לא דרך. כמה שיסב את צדיק, אתה בעצמך מה עשית? הגמרא אומרת למסכת, בואה בתרה בדף קוף ומחית עמוד שני. בת ראשונה, סימן יפה לבנים. למה צריך בת ראשונה? יש כאלה רוצים בן ראשון. למה? שמע, אני טריפולטאי, אם אין בראשון, אני לא רציני. אבא שלו אומר, מה קרה, הבאת הבת? מה, טעית? מה, אתה לא רואה, אתה לא יודע, תבוא לך את המתכון, מה קרה? מדבר איתו כאילו הוא השם, מה אתה רוצה ממני? זה רצון השם, שיהיה לי בת, שיהיה לי בן. יש גמרא במסכת פסחים, בדף קי"ט, יש כאלה נוהגים לומר, שמי שאין לו בנים, אז הוא לא שווה. יש לזה מקור, ככה אומרים. יש גמרא בפסחים אומרת, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מביא כוס לאברהם אבינו. אברהם אבינו, תעשה כוס ברכה, המשיח הגיע. מה אברהם אומר? אני לא יכול לעשות כוס. למה? כי יש לו בן רשע. מי הבן של אברהם רשע? ישמעאל. יש לו בן רשע. יצחק אבינו, תעשה כוס. מה אמר? אני לא יכול. יש לו עשיו. יעקב אבינו, גם לא יכול. למה? נשא שתי אחיות בחייהן. התורה אומרת, ואישה אל אחותה לא תיקח. לאיפה הלך? למשה רבנו. משה רבנו, תעשה משהו. לא יכול. למה לא יכול? אתה לא יודע? לא זכיתי להיכנס לארץ ישראל? אפילו קבורתו לא נודע איפה היא. טוב, איפה הלך? יהושע. יהושע, תעשה ברכה לכבוד המשיח. מה אמר? לא יכול. כיוון שלא זכיתי לבנים. יהושע לא זכה לבנים. נון בנו, יהושע בנו. עד שלח את דוד המלך, אמר דוד המלך, אני אברך ולי נאה לברך. כולם שואלים, איפה הענווה? אנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי העם, ואנחנו מה? איפה הענווה? הגמרא בסוכה בדף נ"ג עמוד א' אומרת, אמר הלל, אם אני כאן, הכל כאן. אם אין אני כאן, מה כאן? איפה הענווה? איפה הלל הצדיק? הגמרא בדף נ"ג במסכת שבת אומרת, שהוא היה כזה ענוותן, בא יהודי אחד, תגיד לי, למה אפריקאים יש רגליים רחבות? עונה לו, למה הסינים יש לו ככה? מה איפה הענווה? הסבירו את זה על פי הגמרא מסכת סוטה בדף מ, עמוד א. הגמרא שאומרת דוד המלך, הוא היה איזה זכות, היה זכות לאדם ראשון בדוד. אתם יודעים למה, נכון? הרי דוד המלך, הוא לא היה צריך לבד נפל. מה האדם הראשון ראה אותו, אמר, אני נותן לו 70 שנה. 70 שנה שלו, ניתנו, יש אומרים שהוא חזר בו. איך אומרים? אני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. מי זה האדם הראשון? זה היה גדול מאוד, זה אדם הראשון, הוא שיקר, לא רוצה אותם. ולכן נתנו לו, ממי נתנו לו את זה? מיעקב ויוסף. איך? כמה יוסף חי? 110 שנים. כמה בן יוסף ליעקב? יעקב חי 147. כמה בן יעקב ליוסף? 37. כמה בן יעקב ליצחק? יצחק חי 180. כמה יעקב חי? 147. כמה ההבדל ביניהם? 33. 37, כמה? 70 בדיוק. האדם הראשון לא רצה, אבל קיבל, אין מה לעשות, הורידו לו. כמה חי אברהם הראשון? 930 שנה. נתת, נגמר. אבל לפי הפירוש הראשון, דוד אמר, אני אברך, למה? כי אחד מהדעות שהאדם הראשון חטא באיזה פרי? אתם יודעים איזה פרי?
שארבע דעות. יין. חיטה, תאנה, יין, ומה עוד יש שם עוד דעה? יש דעה בזוהר שזה היה אתרוג. אבל אחד מהדעות זה יין. אמר דוד המלך, אני אברך. למה אתקן את מה שחטא אדם? ולמה רק אני? כלי נאה לברך, הוא נתן לי כוח, נתן לי חיות, אני אמשיך את החיות שלו. מראה אותה עץ שערה, דעו לכם, זה דבר שהוא מולד בנו. מה זה מולד? שנולדת לעולם, יצאת מהבטן של אמא, נוסח אמינו שלום עליכם, אתה יודע מי אני? מי אתה? אני? קוראים לי סמכמם וכו'. מה? אני, ברוך השם איתך, מהתחלה הדרת עד סוף הדרך. מה אתה אומר? ואתה חבר טוב, מה ככה? אני אוהב אותך, אין כמוך, אח שלך אני. בא אליך מהתורה הקדושה, בא אליך, לך לשיעור תורה, ואשתך צועקת, אשתי בוכה, האישה ככה. עזוב אותה, היא סתם בוכה. דמעות של תנין. עזוב אותך, למה תנין בוכה? שיבואו אליו כולם, אז יאכל אותם. מה, עזוב אותך. לא צריך, עזוב, למה התייחס? הגמרא אומרת, בדף נ"ט במדבר המציאה, הוקירו לנשייכו. אם אישה צריכה עזרה בבית, לעזור לה כאן. לא ללכת, מה, אכפת לי משום דבר, תסתדרי. לא, תדע לך, לפעמים אתה יכול לתת יד חצי שעה, רבע שעה, הרווח את החיים שלך. לא תמיד, תדעו לכם, לא תמיד. אדם צריך כל החיים שלו להתייעץ עם דעת תורה. כל החיים שלו. להתייעץ עם דעת תורה. לפעמים אתה עושה דברים, נראה לך שזה דרך השם. נראה לך שאם אני עכשיו למדתי כל הלילה תורה, זה השם אוהב. מאיך אתה יודע? תפילה, מניין, הגמרא, מסכת ברכות, דף ו' אומרת, למה חשוב תפילה עם מניין? כי שיש תפילה עם מניין, גם אם אדם אחד מהציבור לא ראוי לקבל תפילתו, מה הגמרא אומרת שמה? הן אל כביר לא ימאס. ואיפה ראינו את זה? אצל מי? אצל אבישג השונמית. שמה כתוב שישה, שמי הגיע אליה? אלישע הנביא. הרי עשתה לו עליית קיר, ומנורה, וכיסא. מה אמר לה? אמר לה, גברת, את צריכה משהו? אמרה לו, לא צריכה כלום. מה אמרה לו? בתוך עמי אנוכי יושבת. מה הפירוש? אלישע בא אליך, אומר לך, מה אתה רוצה? היש לך לדבר אל המלך או אל שר הצבא? ואתה אומר, לא, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני רוצה לראות שיבוא מרן הרב עובדיה אליכם, אתה רוצה משהו ממני? והזוהר כותב, איזה יום הגיע אליה? איזה יום זה היה? ויהי היום, אומר הזוהר, דה ראש השנה. זה ראש השנה. אז הוא אומר לגברת, בואי, אני אדבר עם המלך. איזה מלך? מלכי המלכים. מי שר הצבא? לבורא העולם, אתה נדבר איתו? מה היא עונה לו? לא רוצה אותך. אלישע הנביא בא אלייך, מה, את נורמלית? אלישע הנביא אומר לך, בואי, אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא רוצה. בתוך עמי אנוכי יושבת. מה? ראיתי פירוש נפלא. הגמרא בסרט ראש שנה לפתחת אומרת שכל עם ישראל עוברים לפניו כבני מירון. רש"י, הגמרא אומרת שם אחד הפירושים, כבני אמריה. כבשים עוברים, יוצאים. אמרה לו, תראה, אם אתה תדבר עליי למלך ביחידות, אני מפחדת. יבדקו אותי כמו שצריך, בכל מה שעשיתי. האם כל מצווה שעשיתי נעשתה באמת לשם שמיים? או חצי לכבוד, חצי לשם שמיים. הצדיק אחד לבני מה קראו לו רבי ינון חורי, מי שהכיר אותו, היה בנו של רבי חיים חורי. הוא היה מתפלל בבית כנסת אשכנזים, אתה יודע למה? שלא יעמדו לכבודו. מתי היה נכנס? ברוך שאמר. מה זה? הרב, פעם אחת דיבר עליו, על אדמו"ר מלילוב, מי שמכיר אותו, דיבר עליו, אמר להם, זה אתה מחכם, צדיק, קדוש, מקובל. אז יום אחד הגיע, כולם עומדים לכבודו, שכבוד הרב, משכין נשיקות ברגליים, בידיים, מה קרה? אמר להם, מי אמר את זה? אמרו לו, שמעו שהרב מקובל? אז מקובל. מאותו יום, לא הגיע בכנסת שם יותר. בורח מן הכבוד. אנחנו צריכים להתחזק בזה יותר. אחרי אדם מגיע, נו, כולם עמדו לי? זה לא עמדת, תעמוד, תעמוד גם אתה. תעמוד. מה קרה, תעמוד? משיחי עומד ואתה יושב? אומר, פסוק מפורש, משיחי ואתה יושב? יא חכם. כבוד, השם מלך גאות לבש. השם מלך גאות לבש. אבל בואו נחזור מה שדיברנו. בתוך עמי אנוכי יושבת, שאדם מגיע ביחד לבית הכנסת, גם אם עכשיו הוא לא ראוי לקבל התפילה, גם אם אתה לצערי לא הולך בדרך השם יתברך, קשה לך, זה לא בכוונה, קשה לך, השם יתברך אומר, תשמע, יש פה ארבעה, חמישה כן ראויים, זה מניין, מניין מתקבל. תמשיך את הפסוק, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך. תזכור, אתה לא יכול לבד,
אתה לא יכול לבד. ברור, אתה לא יכול לבד. גם אם יהיה לך זקן עד הטבור, יהיה לך כובע של רבנים של ראשון לציון, ויהיה לך חליפה עם ארבע כפתורים, לא אחד. וכפתור וכפתור וכפתור, כמו שכתוב בפסוק של פעמים, הכל כפתורים, הכל יהיה לך. הכל יהיה לך. תזכור, היצר הרע נוגע גם בקדושי העליון. ומי נתן להם את הכוח? התורה הקדושה. תראו כל גדולי העולם, מי הציל אותם? תראו את הרב סאלי. תראו את הרב, כל גדולי העולם שבאמת היו יושבים והוגים בתורה. איפה הראש שלהם היה? שרבי מאיר אבו חצירא, פעם יהודי אחד הגיע אליו עם איזה אחד שחטפו את הבן שלו. הוא בלי הרבה לחשוב. מה הוא נוסע ללונדון, יש מספר דירה ככה, תעלה קומה כזה וכזה, בתוך מזוודה. איך הוא יודע את זה? פשוט, שאדם שומר על עיניו, הוא רואה הכל דרך התורה. יש ספר שנקרא שער רוח הקודש, מכירים אותו? שחיבר אותו מהרבנו חיים ויטל. מי שרוצה ללמוד רוח הקודש, ימר ספר הזה. פשוט מאוד, ארבעה חלקים, עשו אותו היום, עם פירוש, יהיה לך תוך כמה שנים, רוח הקודש. אבל אתה יודע מה הבעיה? כתוב בהקדמה, מי שלא למד שעשו פוסקים, ולא עושה מיקווה כל יום, ולא שומר על עיניו, התורה הזאת מקיאה אותו. התורה לא רוצה אותו. אדם שרוצה להתקדש, לא יכול להתקדש עם ראיות אסורות. לא יכול להתקדש עם יצר הרע, טובל ושרץ בידו. עכשיו מגיעים לראש שנה. עוד אותו ראש שנה, אי אפשר להבין איך כך זמן עף. הנה ראש שנה עכשיו. אדם מגיעים לראש שנה, בוכים, מה זה בוכים? לא בוכים בדיוק, אבל מצטערים, השם, תן לנו שנה טובה, תן לנו שנה... טוב, שנה טובה, אין שום בעיה. למה? בשביל מה? פעם היום ניסים יגן צדיק הזה עליו שלום, אמר, בשביל מה שנה טובה? שתלך לראות סרטים? בשביל מה? בשביל שנה טובה. שתלך לשחק כדורגל כדורגל? בשביל מה? בשביל מה? שנה טובה? אבינו מלכנו, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. לא למען כדורגל, כמה בני הפועל תל אביב, לא בדיוק בשביל, למענך אלוהים חיים, שיהיה לי כוח להתפלל אליך. עוד פעם, שיהיה לי כוח להבין מה אתה רוצה ממני. אם אני מבין שאני חי בשבילך, ואני עובד, שימו לב טוב, כדי שיהיה לי כוח ללמוד תורה, אדם אוכל, מותר לאכול. פת המלח תאכל, כמו המשנה אומרת, מה עם סורת אשתה? לא כתוב פרגית בלפה תאכל וכל הזכוכית אשתה, לא כתוב את זה. נכון? יש כאלה אומרים, יש מחלוקת, יש גורסים, לא הבנתי מה ההבדל, שכל הזכוכית יותר טעים מפחית קולה. אמרתי, מה ההבדל? אמרתי, שמע, זה משהו, אתה אהב, זה מי שמבין, זה משהו מיוחד. כל הזכוכית זה קור אחר, זה משהו... אמרתי, הלוואי שנהיה ככה מבינים את הרמב״ם כיף כמו הקולה הזאת. אתה שותה קולה, הוא מרגיש טעם החיים, לא סתם כתוב טעם החיים על הקולה הזה, ממש הלכה למשה מסיני. יש משנה במסרת אבות, שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה. נגיד לכם עכשיו חידוש שאמר אותו, הצדיק הרב חרארי מתל אביב, מי שכיר אותו, הרב חרארי, רבי שמעון חרארי מתל אביב. זה חידוש שאם תעשו אותו, אתם תהיו מאושרים ותבינו מה זה כוח של תורה. הוא שואל הרב, למה צריך שיהיה תורת קבע? נכון, עשה תורתך קבע. למה צריך קבע? שיהיה ערה, אם אכפתך. פעם ככה, פעם אני בא, פעם אני לא בא, שעה 9, פעם 10, פעם 11, מה אכפתך? מה משנה מתי אני בא? אומר הרב, יש גמרא. מסכת חולין, ככה מרן פסק ביורה דעה מסמך קוף י"א. אם אדם מוצא בשר בשוק, יש שוק של בשר פה, יש פה בשר, נגיד איך הוא למרכז, יש שוק של בשר. מצאתי בשר בשוק מוזרוק ברצפה. האם הבשר הזה מותר באכילה או אסור באכילה? מה אתם אומרים? מה? יפה מאוד, כל דה פריש, מרובה פריש. יש חנויות, 10 כשרות, 9 כשרות ואחת טרפה, מה הדין של הבשר הזה? כשר. אבל אם לקחתי מאחד החנויות, לקחתי מאחד החנויות, עכשיו, לא זוכר איפה לקחתי, עכשיו כולם אותו דבר, ויטרינה לבנה, אין גם שם. מה הדין של זה, אומרת הגמרא? כל קבוע כמחצה על מחצה דמים. זה אומר שהבשר מותר או אסור? בשר אסור. אומר הרב, זה חידוש שאתם תקפצו. אחר כך שאני גומר אותו, כולם קופצים, אני לא צוחק איתכם, זה לא סתם. זה חידוש שאני קפץ שראי אותו. אומר הרב, אם אדם לא מת בשעה קבועה, בזמן קבוע, כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. זה אומר שאם אתה לא מת שעה ביום קבועה, יש לך חצי יום תורה! אתה מבין מה מדובר? עכשיו תקפוץ. קפוץ עכשיו, מה זה? אתה הבנת מה מדובר? שאם אתה לומד שעה קבועה עם כל יום שמונה... מתי השעות? שמונה, תשע, קבוע? שמונה, תשע פה, קבוע? שמונה, תשע, קבוע פה, נכון?
זכיתם. אם אתה עכשיו לומד 8-9 כל יום קבוע, זה לא אני אומר, רב חייל עליו שלום, זה היה גדול הדור, שהכירו אותו גדול הדור. שעה אחת, יש לך חצי יום תורה. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם. והראש כותב, הראש, איפה הראש כותב את זה? תזכרו. בתשובות הראש, בכלל תתוו עוד חטא. כולם שואלים, האם מותר להעלים מס הכנסה? יש הרבה בעלי עסקים, רוצים להעלים. תשמע, אני איש מסגנים, כל אחד מציג קבלה, יגמר לי החיים, לא רוצה. מותר או אסור? מה אתם אומרים? מותר או אסור? מותר או אסור? יש עסק נראה לי. מותר או אסור? אומר מרן הרב עובדיה, חווה דעת חלק ה' סימן סמך דלת, תזכרו, יחווה דעת חלק ה' סימן סמך דלת. כותב הרב עובדיה, דינה דמלכותה דינה. זה אומר שמה? שאסור. פוסק הרב עובדיה שאסור. אבל... אומר בסוף למטה בהערות הרב עובדיה, ודע שתלמידי חכמים יש להם דין של שבט לוי, כמו שפוסק הרמב״ם, איפה? בפרק י"ג מלכות שמיטה ויובל, הלכה י"ג, אומר הרמב״ם, לא שבט לוי בלבד, אלא גם אדם שלומד תורה בתורתו אומנותו, פטור ממיסים וארנוניות. קרא פסק הרמב״ם, ומרן הביא את זה ביורה דעה בהלכות תלמוד תורה. אבל מה זה נקרא תורתו אומנותו? חדש החידוש. מה זה נקרא תורתו אומנותו? הראש כותב. אדם, קשיבו טוב, שכל פנאי זמן שיש לו, לומד תורה. לא אברך עם כובע, חליפה, עניבה, לא, לא, לא. אדם עובד מזגנים. הוא צריך לחיות. מה, לא יחיה? לא יקנה אוכל לילדים שלו? צריך? הרבה צדיקים היו עובדים, אור החיים הקדוש היה עובד, נו אז מה? אבל הוא צריך לעבוד, הוא לא יכול. אתם יודעים כמה אנשים לא מסוגלים לשבת 7-8 שעות בכולל, לא מסוגלים? קשה, פעם מישהו בא אצלנו לכולל, היה לו חופש מהעבודה, הוא אומר, תגיד לי, איך אתה מסוגל לשבת הרב 4-5 שעות? אני לא מסוגל, אני כל דקה, רבע שעה יוצא החוצה, קפה וסיגריה חוזרת. מה, איך אתה יושב 4-5 שעות? פעם אצלנו יהודי אחד בתל אביב, היה לו איזה כולל, והיה מתלונן, למה? האברכים שותים קפה, לא הרימו את הכוס. קורה, אברך, אתה יודע איפה הראש שלו, ברשב"א, ברמב"ם, תוספות רש"י, קשה לו, הוא שכח. כל מה מתלונן. האברכים, אין להם דרך ארץ, אין להם ככה, הוא בא לבית פשוט. עכשיו, האברך מסכן, מקבל 4 שקל לשעה. 4 שקל לשעה. עשינו כבר חשבון, נכון? אמרנו, 4 שקל לשעה מקבל האברך. מה אתה רוצה ממנו? הוא שכח, לא, שילכו מפה, לא רוצה לראות אותם. פחד כאב לי, טוב, בוא שנייה, בוא. שף, שף. בוא נלמד איתך תוספות אחד. למה הוא תוספות אחד? קטן. אתם יודעים לכם כלל, תוספות קטן הכי קשה. הארוך הוא הכי קל. זה כלל, שתדעו לכם. בוא נלמד קושייה אחת, שתי תירוצים. למה קושייה? את הקושייה שהוא הבין, עד שהוא הבין אותה, יצא לי הנשמה. אחרי שהוא הבין אותה, עכשיו תירוץ. מנהר, למה צריך תירוץ? תעזוב אותנו קושייה, עד שבת קושייה, הבנתי? תעזוב אותי. בקיצור, תירוץ הסברתי לו. אמרתי לו, ועוד יש לומר, אמרתי לי, הרב, למה עוד? מספיק, הכל בסדר, תירוץ מצוין, הכל טוב. אמרתי לו, תקשיב, אתה כמה שעות מנסה להבין קושייה ותירוץ. האברך פה יושב ימים ולילות, משקיע אחרי הזמן יושב, אישה וילדים, בשביל לקבל 4 שקל, יש לך עוד טענה עליו? אני אמרתי, צודק, סליחה. מהיום אני מבקש שתגיד להם שלא ירימו, אני רוצה לנקודות שלהם. שמת לב? אתה יכול לדבר עם בעל הבית עם מכות וצעקות, זה לא עוזר. דברי חכמים בנחת נשמעים. הנה היום הוא אחרי להרים את כל הכוסות. הוא ביקש שהוא להרים את הכוסות. אתה הבנת איך זה עבד? לא בצורה של כעס. לא בצורה של תקיפה. תהיה חכם, תקח את העץ הערה. קח את הכעס, תכין אותו בדברים טובים. קח את הקנאה, קנאת סופרים, תרבה חוכמה. קח את הלשון הרע, תדבר על הגויים, לא על היהודים. תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. מה המשך? וראית בשביה אש יפת תואר. מה זה אש יפת תואר, אמר הזוהר? מה מדובר? מי הכי יפה בעולם? התורה הקדושה. התורה נקראת, כמו שהגמרא אומרת, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אומרת הגמרא, אל תקריא מורשה, אלא מאורסה. אתם רוצים חתונה עם התורה? מי רוצה להתחתן עם התורה היום, היום, היום? אני רוצה. להתחתן עם התורה, קח טבעת, קח טבעת, תן לתורה הקדושה. איך אני אתן לטבעת? איפה היא התורה הקדושה?
פשוט מאוד, תעשה לך סדרים, טבעת סגירה. מה סגירה? גדר. אני בשעה 8 בשיעור לא מעיינתי כלום. שהעולם ילך טוב ובואו שיהיה בחוץ. אתה בתיבת נוח, פה זה תיבת נוח, בחוץ מבול. העצים, הכל נמחה מן הארץ. נוח בתיבה, הוא ואשתו ושבע בניו, הכל בסדר. תזכור, סגור את עצמך, תעשה גדרים. עכשיו ראש שנה, אני כל שנה עושה את זה. כל שנה, תופס את עצמי, יום לפני ראש שנה. מה אני השנה הולך ללמוד? איזה סוגיות אני רוצה ללמוד? כמה תורה אני אלמד השנה הזאת? כמה משנה אני אלמד? כמה רמב״ם אני אלמד? אם אין לאדם סדר, זה כמו להבדיל, אדם שנוסע בלי GPS. איפה אתה נוסע? לא יודע. אשר ילך שם הרוח, אלך. אני אלך, בלי סדר. אפילו בספרים כתוב סדר ועימוד, סדר ועימוד. אתה לא צריך סדר? כל יהודי צריך סדר, אבל רק בזכות התורה. אתם רוצים להילחם, מורי רבותיי, וזה אני אסיים גם. אתם רוצים להילחם, זה המלחמה. יש עוד כמה דקות? מה שעוד בן שם. אה? בן שם. בן שם, כן, עשיתי, אבל שאלה, אפשר כמה דקות? אפשר כמה דקות, לא בעיה? יש אישור? יש אישור. הבן ישחי, באמת, היום היולה שלו גם, האמת צריך למקום אחר, להקים לי גם מקום אחר היולה שלו, אבל נזדרז. ידוע, הבן ישחי הקדוש, הפלא אצלו היה משהו לא יאומן. אמר הבן שלו, היה מדבר כאילו שכינה מתוך גירונו. שכינה. המיוחד הבן ישחי היה, אתה יודע המיוחד הבן ישחי? הזיכוי הרבים שלו היה פלא פלאים. הוא היה יושב, בעצמו כתב, 4 שעות בשבת שיעור תורה. אני רוצה לראות בן אדם יושב 4 שעות ולא קם מהכיסא. 4 שעות. הגמרא מסכת יבמות בדף ס"ד עמוד ב' אומרת, 60 שבע יעקור מפרקי דרב הונה. מה הפירוש? יודעים? 60 זקנים נהיו עקרים. למה עקרים? מהדרשה של רב הונה. רב הונה יושב, מי יכול לצאת? מורה רבך כמורה שמיים, נהיו עקרים, אין להם ילדים. איזה פחד היה להם הרבנים. הבן איש היה יושב, אומרים שלא היה מקום על נקודה, כלום, לא היה מקום לזוז. 4 שעות, שכינה מדברת מתוך גירונו, מה זכה? אנשים מבינים מה זה בן איש חי. אנשים חושבים, הרב עובדיה בא, דחת הבן איש חי, חס ושלום, חס ושלום, עפרה לפומיו. הבן איש חי יישאר לעולם והיה לעולם. מרן הרב עובדיה תמיד היה אומר, בן איש חי זה גדול הדור, רק הוא היה חסידה קדישה ופרישה. היה חסיד בצורה לא רגילה. היה דעה אחת שמחמירה, בוא נחמיר, מה אכפת לכם להחמיר? וקהל עדתו היו רוצים להחמיר. אנשים חושבים, מה? מחמיר? מה אכפת לך? בבגדד היה מדבר איתם בן איש חי, אמר להם, תקשיבו, יש 2 דעות בזה. אנחנו רוצים להחמיר. אתם מסכימים? מסכימים. אם הרב שואל את הקהל, מה הבעיה? אבל עוד דבר, באמת, בקצרה, שהיה בן איש חי מיוחד שלא היה בשום מקום. תראו את דרך החידושים שלו. החידושים שלו נפלאים, אי אפשר להבין. פעם ראיתי בן איש חי, ואני נהניתי פעם ראשונה, הבנתי את הגמרא, פעם ראשונה, מסכת ברכות בדף ה'. גמרא שאומרת, אמר רב, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. ואומרים לו, היי חסיד, היי ענב. מה קשר? לא הבנתי, משהו פלא. אדם קובע מקום לתפילתו, דוגמא, אתה יושב פה קבוע? שמע, אתה יודע, אתה חסיד, אתה ענב. מה קשר? מקום קבוע, קניתי 100 שקל, שיימתי לרבי, היה צדיקים פה, ואני ברוך השם קובע, מה הקשר לאברהם, ומה הקשר לחסיד? אומר הבן איש חי פלא פלאים, וזה גמרא, זה פירוש אמיתי, דעתי זה רוח הקודש אמר את זה. אומר הבן איש חי כל הקובע מקום לתפילתו אלוקי אברהם בעזרו. ידוע שבן אדם, אף פעם לא נשאר אותו בן אדם. בהתחלה היה רב פשוט, שמו אותו, איזה רב גדול. אדם היה עובד עירייה, היום ברוך השם זה עובד עירייה, זה גם ניגה היום, כן? וברוך השם, פעם זה היה זה, היום ברוך השם נכנס לעירייה, וברוך השם הוא מלך. אבל לצערנו היום זה נשמע פשוט, זה לא נכון. אתם ראיתי עובד עירייה, בבוקר מוקדם, 4-5 בבוקר, הגעתי, רואים את הפחים. אמרתי, תשמע, תודה רבה לך. אף פעם לא ראיתי שם את הפחים. אמרתי לי, מה תודה רבה? תראה, בזכותך יש לפעמים את הפח, אתה יודע את זה? אמרו לי, מה, אנשים לא רואים את זה ככה. אמרתי, לא, מה אתם רואים את זה ככה? אני רואה את זה ככה. אם אתה, אם לא אתה היית מוציא את הפח הזה, מחזיר אותו, איפה יש לי פח? איפה אני, על הראש שלי אני אשים את הפח אשפה? הכל בזכותך.
בוא חבק אותם, תשמע, מלא חיבוקים עכשיו, לאט לאט, הכל בסדר, הכל תירגע, אבל דע לך שאתה אדם יקר. איך הוא מתרגש? אומרים, אנשים רואים את זה ככה, אנשים רואים אותי עם המדים האלה, עם הריח וכו'. אמרתי, לא נכון, אני מעריך אותך, אמרתי לו, בזכותך. איפה שהוא מקבל מזכורת, מה זה קשור? הוא עושה את זה בכיף, הוא לא עושה את זה בצער ועצבים, הוא מחזיר את הפחים למקום, זה כל הכבוד לך. אומר הבן איש חי, יהודי היה קטן, פתאום שמו אותו איזה גזבר. איפה הגזברים יושבים? איפה המזרח? רוצים לשבת ליד הרבנים, ליד ככה, רוצה להרגיש טוב. אומר הבן איש חי, כל הקובע מקום לתפילתו, פירוש, הוא לעולם במקום שלו. הוא לא עולה לשום מקום. הייתי פשוט, נהייתי גזבר, אני באותו מקום. ולכן ההמשך, היי חסיד, היי ענב. זה ענבה שלו. הוא לא ישתנה. הוא נשאר אותו בן אדם. לאו דין, עכשיו עם הבחירות עכשיו. כמה? אני אומר לכם, תיזהרו, תיזהרו. לא ידבר על שום בן אדם. אנשים מגיעים לבחירות, או מאבדים את מה? את כל התורה שלהם במילה אחת. אתמול ראיתי חובת הלבות. בשער הקניעה, שער וב. הוא אומר חובת הלבבות, יהודי מגיע לשמיים, הוא אומר, תשמע, אתה יודע, אתה היית רוצה, אני רוצה, חס ושלום, היית במעשייה, או כלא רימונים, היית פה, כל... איפה הייתי, אני בחיים עולם איזה כלא בכלל. פעם הייתי באיזה יהודי אחד אצלנו בכולל, אח שלו הלך לתקן מחשב בברמנל, מסכן. הוא בא לצאת, הוא אומר, תשמע, רוצה לצאת, אני רוצה. הוא אומר, לא, אתה לא יכול לצאת, זו מעלקה סגורה. הוא אומר, חילה, אני מתקן את המחשבים. כולם עכשיו מתקן את המחשבים פה. כולם עושים את זה, כולם זה מסכן שם כמה שעות, עד שמסכן יתנו לצאת. להבדיל, השם מרחם, אבל... ברוך השם, אתה מגיע לשמיים, אני רצחתי, שום דבר. כן. אומר, חובת הלבות, דיברת לשון הרע על יהודי. דיברת לשון, זה פחד, אני מפחד להגיד את זה, אני... השם מרחם עליי, אולי אני... השם מרחם, אני לא אגיד לכם. דיברת לשון הרע על יהודי, והוא רצח, הוא לא אתה, הוא רצח אתה. הוא רצח! הרצח עובר אליך, פחד פחדים. אתה למד התורה, התורה שלך עוברת אליו. אז מה, מה פעם מישהו אומר לרב, לא צריך ללמוד תורה. אני ארצח כל היום, לא צריך ללמוד תורה. למה לרצוח? בוא נרצח לך, ולמה? אמרתי לו, לא. חפץ חיים כותב כל זה אם לא עשה תשובה. אם עשה תשובה, הכל חוזר חזרה אליו. וזה הצלה, זה הצלה. כי אנחנו, נדבר לעצמי. אנחנו לא הכי נזהרים בלשון הרע. רואים איזה אחד מהשרים, תשמע, השר הזה על הפנים שיהיה בריא, הוא כל היום יושב, לא עושה כלום, חיים את הכיסא. מה זה לשון הרע? זה לשון הרע. אבל תשמע, הוא ככה או דתי, מה זה קשור? מה זה קשור? מה? דתי או דתי, זה לא כופר. אם אדם כופר, זה לא לשון הרע, אין בעיה. כן, אם אדם כופר, מותר לדבר עליו לשון הרע. או אדם דתי, יש להם כיפה פשוט, כן? תשמע, זה שיהיה בריא כל הזמן מאחר. זה, מה אכפת לך? מה אתה משגיע של העולם? משגיע מצמין החרקים? מה אכפת לך? לא, הכל מגיע והשתבח במקום ברוך שמר. מה, תגיד, מה, אתה מנהל של הקדוש ברוך הוא? הוא צריך שלא משהו עם בורא העולם, יטפל בזה. אתה לא יכול לדבר. לשון הרע, אני אומר עכשיו בחירות. כל אחד יעשה, ישים קדושה וטהרה, ישים פתק לכבוד השם יתברך, אבל לא לדבר לשון הרע. תגמור את זה. זה היום הזה, כולם שהם מקשרים אליי, תגיד לי, לבחור ככה, ברוך השם. ברוך השם, הראש שיבה, הרם הזוז, לא דיבר שום מילה עכשיו. הבנתי שאמר, לא מתערב, שיהיה קדושה וטהרה בעם ישראל. זה מצוין, לא צריך לדבר, לא צריך לפתוח שום דבר. הקדוש ברוך הוא יודע, כל אחד יודע מה התורה הקדושה רוצה. אבל לא עכשיו לדבר על זה ועל ההוא, לא משנה מי הוא. אתה שמוע פיך, שומר פיו ולשונו, שומע מצרות נפשו. הגמרא באריכות ט"ז, וזה מסיים בלי נדר. כבר פעם עשיתי אותנו בלי נדר. כן, הגמרא באריכות ט"ז, חילה, שנייה. הגמרא באריכות ט"ז אומרת, כל מי שמדבר לשון הרע, הגמרא שם אומרת, דף ט"ז, דבר עמוד ב', אין לך כל העם בה. פחד פחדים, אז מה, איך חיים? לשון הרע זה הדבר הכי חמור שיש. אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול להתקדש, אתה יכול להתאר, שנייה אחת נגמר הכל. תזכרו, אנחנו עם מלחמה. גאון הבן איש חי תמיד באור שלנו, תמיד בעין שלנו. הוא לימד אותנו דבר אחד שאני כל הזמן מסתכל עליו, כל הזמן. הבן איש חי הסתכל תמיד איך לזכות את הרבים. וזיכוי הרבים, אל תחשבו, זה רק 30, 50, 100, 2,000 איש, לא. אתה מגיע לעבודה, אתה יודע? אתמול שמעתי חידוש, אבל זה רק אחד. לא נכון. הגמרא אומרת, כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא. מה הפירוש? נפש אחת עשיתי, מה קשר עולם מלא? הנפש התחתן.
הביא ילדים, הביא נכדים, הביא נינים, הכל בזכותך. אם אתה אומר ליהודי בעבודה, אתה יודע, למדתי הלכה, שאם אתה בשבת רוצה להוסיף מים לחמין, זה איסור, איסור גמור. לא ידעתי את זה. זיכית אותו. זיכית אותו. זיכוי הרבים זה לא רק עכשיו להתפרסם בכל האתרים, דרך האתרים. לא! זיכוי הרבים זה גם אם אתה בבית שלך מזכה את הרבים. יושב ואומר שתי הלכות בשבת. יושב ואומר למישהו שתי הלכות, זה גם זיכוי הרבים, כי הוא אמר לאשתו, אשתו אמרה לבת שלה, הבת שלה לבן שלה, וזה נמשך עד סוף העולם כולו. שמזכה אותנו, שזכות הבן איש חי תגן עלינו, לקרוב הוא נשמע שופרו של משיח, אמן כן יהיה רצון. רבי חנניה מהקדוש, מי שבירך אותנו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב משה, אהרן דוד ושלמה, הוא ידע את כל הקהל, כדי גדולים וקטנים, הם ושהם וכל אשר להם, מלכת עליהם, ויברך יתכון, ויזכה יתכון, וישמע בקצר תיכון, תתפרקו ותשתזזו מקוצרה ועקתה, ויאמר אדוני בסעתכם, ויגן בעדכם.